סמן, סמן, אל דבר, רק סמן. אלא. אני רואה אותו, אור. שומר, שומר. אנחנו צריכים ללכת למצוא רכב בעצמנו. כן, בוא בוא, בוא נצא. יש לך עוד חמש? כן, יש לי 200. מישהו מגיע מסאוט ווסט. כן, תחפה עליי. אני, הנה הוא. איזה, אחי, התקרבתי וזה עלה לי למעלה. נו, תרים את הראש. איפה השני? לא יודע. חושב שהוא פה. בצד של הבניין. ההוא מנסה לסחול אליו פה. לא, לא סיימנו. הוא זוחל אליו. בכתום. שתי מתים? לא, רק רוקו מת. איפה הוא? תן לי אינדיקציה איפה הוא... נתתי כתום, זה המיקום האחרון שאני חושב שהוא זוכל אליו, אבל עזוב אותו, בוא נ...